היי גייז, מה קורה? ואוקטובר שמח לכולם! אם אתם לא מכירים אותי אז נעים מאוד, אני אשלי וקסון בקשי ובדרך כלל אני מאופרת. אם אתם כן מכירים אותי, אז אולי אתם יודעים שאחד, היום הולדת שלי הוא באוקטובר, ב-15, אז תכף יש לי גם יום הולדת. אז אלתם. שתיים, עברתי ממש לא מעט ניתוח להוצאת גוש בשד. טפו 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 טפו, גוש בסדר, גוש שומן, לא צריך לדאוג, הכל בסדר, אין סרטן, בניגוד למה שהיה רשום בהרבה גופי תקשורת. ואם אתם ממש מכירים אותי, אז אולי אתם יודעים שזאת הפעם השנייה שיש לי בעצם גוש בשד. הפעם הראשונה בעצם היה לי גוש עוד כשהייתי ממש צעירה, כשהייתי בת 16, גילו לי את זה. אז חודש אוקטובר הוא חודש מודעות לסרטן השד, ומאז שאני כל החיים שלי בערך מפחדת מכל גוש שמוצאים לי בשד שזה הולך להיות סרטן, אני החלטתי שאני לוקחת את חודש אוקטובר, שגם נופל לי על היום הולדת, כפרויקט בשבילי אישי, להעלות מודעות לנשים ונשים צעירות ללכת להיבדק. כי אם אתם לא יודעים, סרטן השד הוא סרטן שאם אנחנו תופסים אותו בזמן, אפשר לחיות, אפשר לנצח את זה. אז זה ממש ממש חשוב שאנחנו נלך ונהיבדק. ואם גם לא הגענו לגיל של לעשות ממוגרפיה או בדיקות כאלה, אפילו בבית, בדיקה ביתית עם עצמך, תיגי, תראי אם את מרגישה משהו מוזר, שונה, ממש חשוב ויכול לגמרי להציל חיים. היו שנים בעבר שצבעתי לוורוד ואז זה לקח חודשים עד שהצבע יצא לי מהשיער וממש הרס לי את הבלונד. אז השנה אני הולכת לעשות את זה עם מסכת צבע. זה צבע זמני, זה של מישל מרסיה. וזה בעצם מסכת צבע זמני שאת הצבע הוורוד לוקח משהו כמו 9 חפיפות עד שהוא יוצא. ומראש אני לא רוצה שזה יהיה ממש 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 ורוד סגול כזה. יש להם גם חומר שקוראים לזה מיקס מי, שאפשר בעצם לערבב את זה לתוך הצבע, וזה מדלל טיפה את הצבע, וככה אפשר להגיע לכל מיני רמות של צבע שאתם רוצים. אז אני רוצה ללכת על ורוד שהוא יותר בהיר מזה. אז אני הולכת לעשות היום גם ניסיונות. Hashtag not sponsored! הדבר הראשון שצריך לעשות זה לחפוף. אז אני הולכת לחפוף את השיער שלי, עושים את זה על שיער לך. חפפתי, אתם יכולים לראות, השיער שלי רטוב ומוכן, ואתם מכירים אותי, אני לא יכולה לעשות דבר כזה לבד, כאילו צריך שהכל יהיה בגדול. אז יש לי הפתעה בשבילכם, אתם מוכנים? מישהי שגם מאוד מזוהה עם עלאת מודעות לחודש למודעות לסרטן השד, מישהי שגם צובעת בדרך כלל באוקטובר את השיער שלה לוורוד, תרשמו עכשיו בתגובות מי אתם חושבות שזה. אוקיי, אתם מוכנים להפתעה? אני התגייסתי למען הוורוד. שנה גל לא יכולה לצבוע, אז הבאתי את גל שתצבע לי לפחות. וואי, זה ממש מאוד. זה יפה. אוקיי, עכשיו נשים את המיקס-מי, שהוא אמור להיות שקוף לדעתי. הנה, כן. מיקס-מי. הוא שקוף. פונצ'ו של הלו קיטי. זה לא עובר לי על הראש. חייב לעבור לך. זה לא עובר. הנה, אוקיי. אוקיי, את מוכנה? רגע. למייק? תשקיעי בי גל. אני משקיעה. שיהיה יפה, טוב? קודם נתחיל באבו עגלה, אשלי. האמת שזה באמת מפתיע, מי עושה לך בלונד? שאולי לב, ברמת השרון. צריך את הידיים הפוכות. יופי. זה לא מתחיל טוב, גל. האמת היא רוצה, היית ללכת לשאולי לב, ברמת השרון. זה האופציות. את בחרת ללכת על כוכבת רשת נג'ר, מה את חושבת שייצא לך פה? יו, את ממש משקיעה. כי אם לא, זה לא יתפס לך, ואז יהיה לך כתמים בזה. ותאמיני לי, את לא רוצה כזה. יו, מזל שהזמנתי את גל. באמת מזל? לא, האמת שלא הזמנתי אותך. הפתעת אותנו באמצע הסרטון. לא דיברנו מראש, לא תיאמנו כלום. לא, לא, במקרה לא. את פה, עברת בשכונה. רגע, זה באמת צינה? כן. גל, את לא פקשית. אהבתי, המפקד שלך נתן לך לבוא לעשות את זה, כי הוא הבין כמה זה חשוב. להעלות מודעות, לא? לא, אני אחרי סיימתי את המשמרת. רגע, אז גל, אמא שלך בעצם מחלימה, נכון? מסרטן השד. כן, אמא שלי חלתה ב 2010, דודה שלי, מישל, לפני 29 שנה, נפטרה מהמחלה. בגיל 28, השאירה אחריה שני ילדים. וואי. ואז אחרי 10 שנים נגיד, אחותה התאומה של אמא שלי חלתה, יש לי אמא שלי אחות תאומה. גם כימו, הקרנות, כולה הייתה נפוחה מהקורטיזון. 5 שנים אחרי אחותה התאומה, אמא שלי חלתה. כי למה? הם התחילו ללכת לעשות בדיקות שגרתיות. וזה... בשביל זה אנחנו, בתכלס פה גם אני וגם אשלי. הם היו הולכות לעשות, זה היה נקרא יום כיף בתל אביב של האחיות, של מי שבמרכאות שרדה ונשארה, הם היו הולכות כל שנה לעשות בדיקה. ובאחת הבדיקות גילו לאמא שלי את הגוש, אמרו לה,
בואי מתוקה. היא לא הרגישה את זה בעצמה. לא. הגילו לגוש אחד, ואז אמרו לה ללכת לעשות בדיקה, תראה, זה לוקח זמן, חודש אחרי הגיע, עשו לה את הבדיקה, וגילו שיש לה שבעה גושים, וחודש וגדלה מגוש לשבעה, ואז היא הייתה חייבת ממוגרפיה, כל הקרקס התחיל, ואז אמא שלי החליטה שהיא עושה כריתה מלאה של שני השדיים. רגע, ומה עם אחות התאומה של אמא שלך? היא גם הבריאה, היא גם הבריאה, היא לא הייתה צריכה, היא עשתה רק כימו, אמא שלי עברה גם כימו גם הקרנות. אז בעצם המסר הכי חשוב מכל הסרטון הזה זה זה שדודה שלך ואמא שלך הם ניצלו רק בגלל זה. בזכות זה שהם הלכו ותפסו את זה מוקדם. צריך מלא על הקדימה. מה את אומרת על הספרית? מעולה, ממש. היא משקיעה, היא ממש משקיעה. כן, החלחתי לך את כל המצח בברון. וצד שני. ואת הולכת להביא את הילדים. אחת נראית כמו, איך קוראים לו? עם הברק הזה על הפנים, שהוא זמר מפעם. דיוויד בואי. יש לו ברק הזה כחול על הפנים. כן, כן, דיוויד בואי, דיוויד בואי. אני עושה לך מסאז' במקום ללכת הביתה אחרי יום ארוך ששירתי את המדינה, והיא עוד רוצה מסאז' בקרקפת. נראה לי מגיעה לי. אין בעיה. כי את הולכת, אבל זה נהיה קשה, זה לא באמת נעים. לא. מה צבא לך? רצח, צבא רצח. טוב, אני חושבת שיצא לנו בסדר גמור. We're done. אוקיי. So now, אני הולכת לחכות עם זה חצי שעה, ואז שוטפים. יאללה, ביי. אהבתי אתכם. בנות, לכו לימדי גילוי מוקדם אצל חיים. היא לא רוצה להישאר לראות את התוצאה, כדי שאם זה יצא מזעזע, לא יהיה לי את מילה השם. לא, אני אשאר. טוב, חפפתי, וזה מה שיצא, ואני... בינתיים אני חושבת שזה הולך לכיוון טוב, כי זה, כמו שאתם רואים, לא הוורוד החזק, שלא רציתי כאילו את הוורוד כמעט סגול הזה, אז עכשיו נעשה פן ונראה איך זה נראה לך יפה. אני עפה על זה! זה יצא בדיוק כמו שרציתי, לא ורוד מדי, ורוד, תראו איזה יפה. ויש לי הרגשה שזה באמת, בגלל שעשיתי את זה כל כך בהיר, זה יצא די מהר. אוקיי, בוא נעשה לגל וידאו ונשלח לך. תראי איך יצא! ככה זה נראה אחרי, אני מתה על זה, אני חושבת שזה נראה מושלם, אבל... הייתי צריכה להקשיב לגל, כי גל אמרה לי לשים יותר ורוד במינון ופחדתי שזה יצא חזק מדי וככה, כמו שזה כרגע, זה באמת מושלם, אבל יש לי תחושה שאחרי איזה שתי חפיפות זה כבר ירד, אבל אנחנו נבדוק את זה ואנחנו נראה, אבל בכל מקרה, הנה אני עם שיער ורוד עדין כמו שרציתי. תודה רבה לגל שכמובן השתתפה בסרטון. בסופו של דבר, המסר של הסרטון הזה זה לכו להיבדק, כי זה באמת מציל חיים. להיבדק זה מציל חיים. נשים, בכל הגילאים, תבדקו את עצמכם, שמרו על הבריאות, אני אוהבת אתכם, ונשיקות, ניפגש בסרטון הבא. ביי!